אנחנו בפרשת השבוע נקרא איך משה רבנו מקהיל את כל הדת בני ישראל. ההקהלה הזאת היא ההקהלה של חיבור. חיבור. כי מה שקרה בחטא העגל, חטא העגל זה מה שקרה בפרשה שעברה, כתוב שהעם מצחק. רש"י אומר, עבודה זרה, גילו עריות ושפיכות דמים. אתה מצחק, מה זה שפיכות דמים? אלא שבקליפה יש מציאות כזאת שכשאדם נהנה על חשבון מישהו אחר, על דיכוי מישהו אחר, על הריגת מישהו אחר, על ניצול מישהו אחר, אין בזה אחדות באמת. זה נראה כמו יחד, אבל זה באמת שיעבוד וניצול. ומשה רבנו עושה תיקון, הוא מחבר את כל עם ישראל, מקהיל את כל הדת ישראל. זה היה נכון פעם וזה נכון גם בימינו. שזה התיקון, רוצים מקדש, רוצים משכן, רוצים השראת שכינה, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, אמן ואמן.